הרמב"ם על תקופת המלך המשיח, אותו מלך שיגיע לאחר שהאנושות תחמה ותהיה צמאה ממש, תייחל למישהו שיבוא ויעשה סדר עולמי, שנפסיק לטבוח ולהרוג אחד בשני. הוא ילמד את כל האנושות להאמין בקדוש ברוך הוא. על כך נאמר בישעיה, פרק י"א, ויצא חוטר מגזע ישי. חוטר זהו ענף. ישי, דוד בן ישי, כלומר ענף מגזע דוד המלך, ונצר משורשיו יפרה. ונחה עליו רוח אדוני, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני. ועריכו ביראת אדוני, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא במשמע אוזניו יוכיח. ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לענבי ארץ. ויקע ארץ בשבט פיו, וברוח שפתיו ימית רשע. והיה צדק אזור מותניו, והאמונה אזור חלציו. אזור זוהי החגורה שסביב המותניים. משל על כך שמה שיחזיק אותו זאת תהיה האמונה, גדולתו התורנית, הנבואה שבו. ונחה עליו רוח השם, החוכמה שבו, רוח חוכמה ובינה, יראת השמיים שלו. וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ועגל וכפיר ומרי יחדיו, ונער קטון נוהג בם. ופרה ודוב תראינה, יחדיו ירבצו ילדיהם, ואריה כבקר יאכל תבן, ושיעשע יונק על חור פתן, ועל מאורת צפעוני גמול ידו הדה. לא ירעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את אדוני, כמים לים מכסים. באותה תקופה מלאה הארץ דעה את השם. אנשים לא יהיו נבוכים יותר בשאלות וספקות בדבר מציאות האלוקים. אנשים לא יתלבטו ולא יסתפקו. מלאה הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים. מי שינסה בים עם הידיים קצת לחפור ולהזיז מים ולהשאיר, הוא ירצה קצת שכאן לא יהיו מים, זה ילך לו. הרי מיד המים יחסו. מלאה הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים. כמו שאנחנו הולכים בכדור הארץ בתוך אוקיינוס של אוויר, של האטמוספירה, ואנחנו צועדים בקרקעית האוקיינוס הזה של האוויר, נושמים אותו. כך מלאה הארץ דעה את השם, יראת שמיים, אמונה באלוקים, אהבה, אחווה, טוהר מידות, ישרות, נאמנות, ענווה, כל המעלות. יצר הרע יתבטל באותה תקופה, המוות יתבטל, ומילה המוות לנצח, ומחה השם דמעה מעל כל פנים. מגיע זמן קבלת השכר, כי מלאה הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים. והיה ביום ההוא שורש ישי אשר עומד לנס עמים, אליו גויים ידרושו, והייתה מנוחתו כבוד. והיה ביום ההוא יוסיף אדוני שנית ידו, לקנות את שאר עמו אשר יישאר מאשור וממצרים ומפטרוס ומכוש ומעלם ומשנער ומחמץ ומאיי הים, אפילו האיים הרחוקים. ונשא נס לגויים, ואסף נדחי ישראל, ונפוצות יהודה יקבץ מארבע כנפות הארץ. מה זה יוסיף השם שנית ידו בפעם השנייה? אולי זאת הכוונה. הרי כבר יש קיבוץ גלויות בעשרות השנים האחרונות, אבל עדיין יש הרבה בחוץ לארץ. מה איתם? והיה ביום ההוא יוסיף השם שנית ידו בפעם השנייה, לאסוף את כולם, ונשא נס לגויים, ואסף נדחי ישראל, ונפוצות יהודה יקבץ מארבע כנפות הארץ. ייתן השם ונזכה כולנו במהרה ממש לגאולה שלמה, לגאולה אמיתית. אמנם כל זמן שעדיין לא זכינו לראות את אותו גואל, עלינו לעשות כל מאמץ לחזק את התורה בארץ ישראל, לתת כוח לצד של הקדושה, והחלש יאמר גיבור אני, להרים טלפונים, לחזק, לקרב, לעשות ולפעול למען הצביון התורני של עם ישראל, של ארץ ישראל, ויהי רצון שנזכה במהרה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. הידברות, האתר שלכם לחיי איכות. מאזינים יקרים, אם ברצונכם במידע נוסף אודות הרצאותיו של הרב זמיר כהן או מרצים אחרים בעולם היהדות, אנא פנו למשרדנו 03-61
כמו כן, ניתן לבקר באתר הידברות www.hidabrot.org. באתר מאות סרטים לצפייה אונליין וכן מיטב התוכניות המשודרות בכבלים. כמו כן, ניתן להאזין לקבצי שמע, לקרוא מאמרים בנושאים מרתקים ואף להצטרף לחברות באתר אשר מזכה אתכם בהטבות רבות. הידברות, אשנב ההיכרות לעולם הרוחניות. הידברות, אשנב ההיכרות לעולם הרוחניות. מאזינים יקרים, אם ברצונכם במידע אודות הרצאותיו של הרב זמיר כהן או מרצים אחרים באזור מגוריכם ולכל מידע נוסף בנוגע לעולם היהדות, אנא פנו למשרדנו ונשמח לענות על כל שאלה. 03-616-6614 03-616-6614. כמו כן, ניתן לבקר באתר הידברות המכיל מאות סרטים לצפייה וקבצי שמע אונליין. הידברות, אשנב ההיכרות לעולם הרוחניות. מאזינים יקרים, אם ברצונכם להזמין את הרצאותיו המרתקות של הרב זמיר כהן בנושאים חידת החיים, סוד האותיות, פשר החלומות, חינוך עם חיוך, סוד האושר בחיי הנישואין ועוד מגוון רחב של נושאים מגוונים, טלפנו למשרדי הידברות 03-61-666-14. ההרצאות ניתנות לרכישה על גבי תקליטורים לצפייה במחשב, שמע, DVD ווידאו. 03-61-666-14. הידברות, אשנב ההיכרות לעולם הרוחניות.